אחרי אבא שלי, העזרה השנייה שלי זה מזרעים גדרה. הליווי של החברה יש לו פקטור מאוד משמעותי מבחינתי. בגדרה התבחרו גם בזן יציב וגם בליווי מעולה. טנסיומטרים של גרופיט והליווי של המדריכים המקצועיים של סינג'נטה, השילוב ביניהם ואיתי ביחד מאוד מתאים לי ומקל עליי לקבל החלטות בשטח, ואני חושב שגם ממקסם את היבול. אני עובד עם פרוטוקול של קנון שהוא קבוע, הוא די גם יציב, כמובן שהתפתח במשך השנים, וזה בעצם מה שאפשר לי בעצם כמעט להכפיל את כמות הפרי לאורך השנים. הליווי והדחיפה של החברה, של גדרה, היא מצוינת, וזה בעצם מה שירים את הזן הזה קדימה. זרעים גדרה הייתה זמינה עבורי כל הזמן, כשביקשתי שאל יגיע, הוא התייצב. זה עניין של שילוב הרבה דברים. זה עניין של, הליווי המעשי של אלי. זה העניין של הפרוטוקול שאתה מסתכל, שאתה רואה כל הזמן איפה אתה נמצא בכל הזמן. יש להם מערכות שהם נותנים לנו שירות, מערכת שנקראת גרופיט, שאתה יודע לבוא ולטעון ולראות מה הצמח צריך. הם זמינים בטלפון באמת 24/7. וזה טיפול שהוא דורש 360, זה מתחיל בזן, זה ממשיך באגרונום, זה מסתיים במערכות חישה, יש לי פה הכל.